תודה רבה לעוקב אליה, תודה רבה, מחזיר לך. את הילד, וואלה, יש דיבור, אבל לא ככה כותבים טייטל, שחר. לא רואים לי שם בכלל. יודע שלא יראו אותי, אחי, רק את המיטה. טוב, יאללה, אני אמשיך, חבר'ה. זוכרים שהימדתי אתכם מקודם איך לבעוט חזק? אז עכשיו אני אלמד אתכם איך לבעוט חזק ומדויק. אם יש לכם בעיה... לא קר בדגת, שילו חברים. תודה שחר. רגע, שחר יהיה הכי יקר, תודה. חבר'ה, אם יש לכם בעיה של דיוק, וכל פעם שאתם מנסים לבעוט, ארי, כמה בשם? לפינה הרחוקה, לא יגלו לכם את זה, חבר'ה, בשום מקום אחר. אבל אם כל פעם שאתם בועטים, מנסים לפגוע בחיבור הרחוק, ויוצא לכם יותר מדי, יפה, יותר מדי, אתם יודעים, רחוק מדי, יותר מדי ימינה, אז נגיד אם יוצא לכם יותר מדי שמאלה, אז תנסו לבעוט יותר, הבנתם, מיכאל, זה ממש, אני לא מצליח להתרכז, אני מדבר כמו מטומטם. אם נגיד אני מנסה לבעוט לחיבור, ויוצא לי לשם, אז פשוט במקום לכוון לחיבור, תכוונו לדלת, לא יודע, לשם ממש קיצוני, ואז זה יגיע לכם לחיבור. הבנתם? כל פעם שאתם מכוונים לשם, יוצא לכם לפה. אז תכוונו ממש רחוק לשם. נגיד אני רוצה לכוון לשם, ואז יוצא לכם יותר, לא יודע, חכה ארי כמות, תעזוב בו, נו! חמץ כל כדור כאילו הוא כלב. מה, אתה כלב? תלל. למה אתה לא מגיב? נראה לכם שכשאני בועט לחיבור אני מכוון לחיבור? לא. לא. אני מכוון בכלל הרבה שמאלה לחיבור, הרבה שמאלה מהחיבור, כדי שזה יפגע לי בחיבור, כי אני... מה לעשות, המוח שלי לא הכי מתכתב טוב עם הרגל, וגם אתם. תודה רבה, גולד סטפ, על העוקב נשמה שלי, תודה רבה. אותו דבר לגבי זה, חבר'ה, אם יוצא לכם יותר מדי ימינה, מיכאל, תן לי כזאת, אם יוצא לכם, בבקשה, אם יוצא לכם, נגיד, אתם בועטים, כן? יוצא לכם יותר מדי ימינה, ככה, אז במקום לכוון לפינה, תכוונו לפינה השנייה, ואז זה יצא לכם לפינה הקרובה. הבנתם? זה פשוט מאוד. זה לא בא. רגע, עכשיו אני מכוון לגדר. לא, זה יפגע בגדר, כנראה אתה מדויק. יש הרבה גדר גם. אבל בוא נגיד, חבר'ה, שדיוק זה לא בהכרח מה שחשבתם. וזה באמת, אגב, זה ממש אמיתי מה שאמרתי עכשיו, באמת, ככה אני מכוון. ארי, כמוד, ארי. תן את הכדור. אז תראו, חבר'ה, כשאני בועט את החיבור, אני מודה, לא כל פעם יוצא לי חיבור, כי צריך להיות מאוד מדויק מבחינת גובה ועוצמה. אבל אם אני מכוון לחיבור הזה, אני בכלל מכוון לשם, אחי. וזה יוצא לחיבור. שוט שילך ממש חזק. שוט שילך חזק. גם מלא, חברי, להוריד את הגוף עם מלא. תראה עכשיו הוא 80 חזק. וואו! קצת טובה, חברים, קצת מצוינת. אז בוא נעביר את הלייב לצד הזה. טוב, למה? אתה בועט מהשמאל? שם אני בועט. לא, עזוב, תביא את הלייב, פשוט תבעט מכאן עם מלא. אתה יכול לבעוט עם מלא פה. אתה יכול לכוון לקרוב. תביא גדול, ארי, גדול. תביא כדור עם ארי. טוב, אני אנסה. בגדול, לבעוט עם המלא, כל מה שאתם... רוצה לסיים טריק שוט, אחי? טריק שוט. השקופי ביד. עזוב אותך, מה אכפת להם, אחי? רגע, לא משנה, כדור פונצ'ה, אחי. תראו, בגדול, תודה רבה רפאל הגבר על העוקב. חבר'ה, אני אחזק כולכם פה. אני אחזק כל מי ששם. תודה רבה. טוב, תקשיבו. בגדול עכשיו אני הולך ללמד אתכם איך לבעוט בעיטה חזקה. מיכאל, תן כדור. זה די פשוט. אתה רוצה לראות לך בעיטה חזקה? כן, עמוד אותה. את הבעיטה חזקה אני נבעט לו. תודה רבה לעבדים, אח שלי יקר. בגדול, בעיטה חזקה, אני יותר, במקום לבעוט ככה, חבר'ה, שימו לב, אני אלמד אתכם איזה טריק, כן? אם אתם בועטים ככה, אז הכדור מן הסתם יעלה למעלה, נכון? אבל אם אתם תבעטו ככה, אז הכדור יישאר נמוך כל הזמן. וזה משהו מאוד חשוב בבעיטה, בפאוור שוט, בבעיטה עוצמתית, שהכדור יישאר כל הזמן באותו גובה. שלא יעלה, שלא ירד, בסדר? אז נכון, זה לא עובד 100% מהפעמים, אבל בגדול צריך להיות עם החלק הזה של הנעל. אתם צריכים להיכנס ככה, ישר חבר'ה, פשוט ככה ישר. תבואו איך שבא לכם הבעיטה, תבואו מהצד, תבואו ככה, אבל בסוף אתם צריכים להכניס את הרגל ישר ולהוריד את הגוף. אז צריך להיראות בערך תנועה כזאת, משהו כזה. אז עכשיו אני אראה לכם. מיכאל, עמוד. כדורים פונצ'רים קצת כזה. בסדר? שפלתי מול 400 צופים, אחי. לא, אחי, זה כואב גם, נכון? זה בתאומים.
תפתח, תפתח. דין דוד היה נפצע מזה עכשיו. דין דוד היה נפצע. 350. 350. וואלה, בואי, כל גול מחליפים. מיכאל, אחרונה. כל גול מחליפים שמואל. סבבה. לא, זה שילה. אתה לא תספוג. קליל. אתה בסדר? טוב, זהו, נרגענו. יאללה, תן לאט. כל גול, מה יש לך? לא עדכן לך בחיים הבא. רמת שעה עכשיו. טוב, נעשה לך אז 1 על 1. או 5 בעיטות עוד גול. אני מתעייף פה בביתות, אחי. רק בפטיסיה. לא, אנחנו בשילה. אני אעשה את זה יפה. יאללה חברים, לעקוב כולם, לעקוב. יפה, אתה יודע. יפה, תודה לעשות את זה יפה. אני אעשה הכל יפה, תראה. אני שם נוקב, יאללה. לא בפרט בשילה. אנחנו בשילה, חברים, לא לחפור. טוב, ממשיכים, חבר'ה, ממשיכים. חברים, מה אתם מהמרים לדרבי מחר? מחר יש דרבי, מה אתם מהמרים? אני בכלל לא יודע בית"ר, אבל שמואל... זה, אבל מה אתם מהמרים? תודה רבה לוורד, אח שלנו היקר. מה אתם אומרים מחר לדרבי? מי לוקח? מכבי 2-0. פה תל אביב, חבר'ה, וואו. אני עושה בולה. תרים! אליי. למה אתה צריך? כי יש לו מוטיבציה, אח שלי. לא, בסדר. 3-1 מכבי. תאתגר את השוער באיזה זינוק מטורף, הם אומרים. כן, די. 3-1 מכבי, וואו, בעזרת השם מכבי. אני רוצה תיקו, אחי. אני עוד בית"ר, אני רוצה תיקו. אני לא שמואל, אני נועם. אני רוצה תיקו. קשה לאתגר אותו, קשה, אין מה לעשות. למה מאוחר אף פעם, אח שלי? אם יש לך מוטיבציה, אחי, תשחק תמיד. תודה רבה. בלייב הבא אני הולך ללמד אתכם, או שתרצו בלייב הזה. תודה רבה, מה זה? אתה... כמו ורד? כמו ורד? אתה מדהים. לא יודע. תודה. חבר'ה, לייב הבא אני אלמד אתכם איך להרים. תודה רבה, רוצים שאני אלמד אתכם איך להרים לייב הבא? תודה רבה, רני. חברים, זה לא לייב פרסום לעצמכם, מי שיפרסם את חבר'ה, עצמו... זה לא נוח מודעות. מי שיפרסם את עצמו, אני משתיק אותו. תודה רבה לעוקב. מי שמפרסם את עצמו, אני משתיק אותו. לא, רגע. תודה רבה לקרוקודיל, אח שלנו היקר. רני, זה נראה לי בחורה. תראו עכשיו איזה הצלה טוב שהולכת פה עכשיו. טוב, תראו איזה בעיטה הולכת להיות פה, קיבלת חבר'ה, אין עוקב, מצב שזה ריינה. לא גול. איפה המגרש בשילה? וואו. אין מה לעשות, חבר'ה. אין, אי אפשר תשתיק, את מי להשתיק? לא. זה היה נראה מבוים. תקוע אחרי זה, תנסה שוט. זה היה נראה מבוים. טוב, והבא נשתיק אותך, אח שלי. חבר'ה, אני ממשיך. ביקשתם, אני ממשיך. כרגע, מה מצב האחוזים בטלפון? 14. רגע, מה אתה עושה? צריך שתיק מישהו בסוף. חבר'ה,